שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום יש לנו כאן שלוש אופציות. אופציה מספר 1, אופציה מספר 2 ואופציה מספר 3. והנושא שלנו יהיה כזה. מה המחשבות, רגשות ופעולות שלו כלפייך. אנחנו נבדוק כל אופציה בצורה זריזה ונדע. אופציה מספר 1, מה המחשבות, רגשות ופעולות שלו כלפייך. זה יכול להיות גבר שאת אוהבת אותו, חושבת עליו, ויכול להיות אתם בקשר on the off, פעם כן, פעם לא. יכול להיות זה גבר שאת בנתק איתו, יכול להיות נפרדתם, אתם לא ביחד היום. אז בואי נבדוק מה המחשבות, רגשות ופעולות שלו כלפייך. אופציה מספר 1. קודם כל כאן מראים שבן אדם כן חושב ליצור איתך קשר באופציה מספר 1. אני כן רואה שיש פה סיכוי לפעולה, לבן אדם שיזום. כל הקלפים מצביעים כאן שיש פה סיכוי, כן? יש כאן סיכוי. מה שקורה שאת כל הזמן עסוקה בהגנות, מגננות, את לא מאמינה בו, אבל כן צפויות פה בשורות טובות. אני כן רואה. את צריכה קודם כל להחליט עם עצמך ולתכנן מה את כן רוצה. אני רואה שאת זה כן בכיוון של יצירת קשר. כי את מאוד מאוד חשובה בעיניו. מאוד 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 חשובה. זאת אופציה מספר 1. אנחנו ככה נריץ את זה כדי שנספיק 3 אופציות. אז אופציה מספר 1 אני כן רואה שבן אדם יוזם, פועל. אופציה מספר 2. מה המחשבות, רגשות ופעולות שלו כלפייך, של הגבר שאת חושבת עליו? מה המחשבות, רגשות והפעולות שלו כלפייך? יותר מדי מחושב פה הגבר. מדובר פה בגבר שהוא שחלטני מאוד, הוא מאוד רציונל. מאוד מאוד חשוב לו, קודם כל זה כסף. מקום ראשון תופס בחיים שלו זה כסף. הוא כן רואה אותך אישה יפיפייה, אישה יפה, רואה כפוטנציאל, רואה אותך כמו פייה טובה כזו, פייה יפה, כמו מלאכית כזו. הוא באמת באמת רואה אותך כאופציה בחיים שלו. הכל תלוי במה הוא מחליט, ככה הוא גם חושב. זה תלוי מה אני מחליט, מה אני מרגיש, מה אני רוצה. כן, אני כן רואה, למרות שמקום ראשון אצלו זה כסף, אבל רגש יש לו כלפייך,
אם הוא מופיע, זה יהיה בצורה פתאומית. ממש ממש צורה פתאומית. יש פה רגשות. יש כאן רגשות. גם לך וגם לא. לשניכם יש רגש אחד כלפי השני. הוא יבוא אלייך. הוא אפילו מדמיין איך הוא עושה את זה. הוא יעשה את דרכו אלייך. הוא כן ייזום מפגש. הוא מתכנן. הוא חולם הרבה על איך הוא עושה את זה. זאת הייתה אופציה מספר 2. כאן מראים לנו שכן, בן אדם ייזום. אופציה מספר 3. מה המחשבות, רגשות ופעולות שלו כלפייך. אומרים לי שאת צריכה לעבור בית. את צריכה לעבור ויפתח לך, יפתחו לך דרכים. פשוט לעבור דירה. כאן הגבר הוא ערמומי מאוד. הוא מסתיר דברים ממך. כי הוא גם באופי שלו הוא שקרן. הוא רמאי כזה, הוא שקרן. הוא הביא אותך למצב הזה שאת כבולה, היום את מגנה על עצמך, את מפחדת להתקרב לגברים, את פוחדת לתת לגברים להתקרב אלייך. אני גם רואה שמעבר למעבר דירה את גם זקוקה לעזרה, מישהו שיטפל בך, מישהו שיעזור לך לשנות מחשבות, תודעה, חשיבה. כי יש פה המון פחד, המון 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 מחשבות שסוגרות עלייך. כן, את דואגת הרבה. את לא ישנה טוב בלילה. את לא ישנה טוב, את לא עוצמת עיניים. וכל הפחדים עולים לך דווקא כשמחשיך, כשיש לילה. גמר אותך הבחור הזה. שיקר. גמר. נפשית. ממש רואים כאן שאת בהתמוטטות. איי. הזדמנות עוד כן תהיה, אבל זה לא שווה. יש פה איזה שהם הפרעות בדרכים, כאילו זה ממש לא כאילו, זה מגיע מלמעלה, מהיקום. חייבת להיות יותר שכלית ולא לעבוד עם הרגש, עם הלב. את צריכה יותר לעבוד עם הראש. רק במצב הזה אני כן רואה תהיה לך פשוט הזדמנות קודם כל לשקם את עצמך ולהתקדם בחיים. את כאילו בורחת מהמציאות, את לא רוצה לשמוע אנשים שעוזרים ונותנים לך עצות, את סוגרת אוזניים מפניהם, את גם סוגרת עיניים, את לא רוצה לראות ולחיות את המציאות. את כאילו בורחת מעצמך, אבל את עוד יותר מכניסה את עצמך. אבל כן ניתנת לך הזדמנות להיות מאושרת. את רק צריכה לצאת מהמקום שקבלת את עצמך. ולהתחיל לחשוב בצורה רצינית. כאן ממש מראים לי שתהיה לך הזדמנות מהיקום לבנות את עצמך ולהתחיל התחלה חדשה, אבל לא עם הגבר הזה. זה גבר שהוא לא מתאים, הוא שקרן, הוא רמאי, הוא תחמן, זה לא בשבילך הגבר הזה. תהיה לך משפחה כמו שאת חולמת, אבל את צריכה קודם כל לשקם את עצמך. זאת הייתה הפריסה להיום, אופציה מספר 3, שכאן בעצם אומרים שהבן אדם הזה הוא כזה תחמן, הוא כל כך מרוכז בעצמו, הוא לא רואה אותך. כאן מדובר נטו שאת צריכה לטפל בנפש של עצמך
ולחלץ את עצמך, לעזור לעצמך, גם אם צריך מעבר דירה, כדי לשכוח עם כל מה שהיה בדירה הזאת. שיהיו בשורות טובות.